של דובי, תראה לי, סנטר, סנטר של דובי, זה בוא אליי פרפר נחמד, עוד פעם, טוב, בוא אליי, פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שבתא, וואה, על תירה, ותוך לחזרה, עכשיו בוא נחזור לתרגל, תראה, הנה סנטר של אמא, סנטר, איפה של דובי? תראה לי, זה בוא אליי פרפר נחמד, איפה הסנטר? זה פה שלך, נכון? ומתחת יש סנטר, תראה, הנה, לחיים של אמא, תראה, אחת, שתיים, איפה של דובי? איפה? לך, זה פה, עושה נשיקה, תראה, לחיים. של דובי, לחיים אחת ושתיים. דובי, הנה אוזניים. אוזן אחת ועוד אוזן. איפה של דובי? איפה? תראה לי. או, זה אוזן של אמא, נכון? הנה אוזן אחת. ואיפה אוזן של דובי? הנה אוזניים של דובי, אוזניים. הנה מצח של אמא. מצח של דובי. איפה? הנה, מצח של דובי. עכשיו בוא ננסה שוב. איפה אף? אוי, אתה משפשף את האף שלך, נכון? הנה אף של אמא. איפה אף של דובי? איפה? אף, כל הכבוד. הנה, פה של אמא. פה. פה, פה עושה נשיקה, תראה. נשיקה. תראה לי נשיקה. נשיקה. לא רוצה. בוא תראה לי אמא, איפה פה של דובי? תייף, אוי ופוי. כן, אני מגיע לך, אף. אף. איפה פה של דובי? פה, נכון. פה עושה נשיקה. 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 כן, נשיקה. הנה, סנטר של אמא. סנטר. סנטר. איפה של דובי? זה אמא, I'm all done. אמא, I'm all done. בוא נשיר שיר ביחד, רוצה? נעשה. אצבע ואצבע נחבר. נעשה כדור פאר. נתגלגל. ונקפץ. ופיס פס פוף. ויפצץ. אוי אוי אוי, איך עושים אוי אוי אוי? אוי אוי אוי, נכון, כל הכבוד. עכשיו, אם את איתן לך נחיקה. וגם חיבוק. חיבוק.